כשאדם משתדל ומתאמץ להסתכל בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, הוא מחפש את הטוב שבהנהגה, גם כשזה לא נעים, גם כשאנחנו עוברים הסתרה, צמצום, ירידה, כישלון, ועם כל זה אנחנו מתאמצים לראות את הטוב שיש בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. כותב רבנו בספר המידות, על ידי זה אדם זוכה לביטחון בענייני הפרנסה. אחד הדברים, המתנות הכי גדולות שאדם יכול לקבל בעולם הזה, שיהיה בוטח בעניין הפרנסה. מדוע? כיוון שאנחנו רואים שהניסיון של הפרנסה מאוד, ניסיון מאוד מאוד גדול, וגודל הניסיון הוא הרבה פעמים לא כמה ממון יש, אלא לפתוח שגם מחר יהיה לנו מה לאכול. אדם דואג, בטבע שלנו אנחנו כל הזמן דואגים. אבל מי שזוכה לפתוח בקדוש ברוך הוא, אז הוא רגוע ושלב בנקודה הזאת, וזה אחד הדברים שנותנים את הרגיעה ושלוות הנפש הכי גדולה שאדם יכול לזכות לה, על ידי זה שאדם לא דואג מה יהיה עם הפרנסה. לא לדאוג מה יהיה עם הפרנסה זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. אחד המתנות הכי גדולות שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לאדם, זה שאדם בוטח שלא יחסר לו שום דבר. ורבנו אומר, איך אדם יזכה לזה? על ידי שאדם יסתכל בטוב שבהנהגה של הקדוש ברוך הוא, וידון את כל זה לקו זכות, שכל מה שהשם עושה הכל לטובה, על ידי זה יקבל את המתנה, אחת המתנות הגדולות ביותר בעולם ובחיים ובמציאות שלנו, לפתוח בקדוש ברוך הוא שלא יהיה חסר לו שום דבר בפרנסה לעולם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת, התרומה עבור עזרה להפצת התורה, ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.